מד תאוצה, משהו שמודד תאוצה. טוב, אז נתחיל משאלה כזאת. מישור אופקי, רגע, בואו נעשה, יש כאן מישור אופקי, על מישור אופקי נמצאת עגלה. רגע, מישור אופקי נמצאת עגלה, עגלה, בואו נעשה לצייר, אני לא אנסה לצייר כאן גלגלים עם הכלי, אלא נעשה את זה ככה, גלגל אחד, גלגל שני, ובתוך העגלה לתקרה מחובר חוט. אם עגלה נמצאת במנוחה, החוט נמצא במצב כזה, אנכי כלפי מטה. הכל הגיוני. ברגע שהעגלה נעה בתאוצה, אני מדגיש, נעה בתאוצה, החוט נפרס לכיוון הזה. כך שהזווית הזאת היא זווית אלפא. שאלה ראשונה, מהו כיוון תאוצה של העגלה? תאוצה ימינה, הסבר. אוקיי. לא שאלתי כיוון מהירות, שאלתי כיוון תאוצה. כן. לא. לא מקבל את ההסבר. דעות אחרות. מהו כיוון תאוצה של העגלה? רוצים רמז? אני יכול לתת רמז. רמז ראשון, ואז תמשיכו. רוצים רמז? לא. מה? אני לא שומע. מישהי אמרה משהו, אבל לא הבנתי מה. גבי, אוקיי, אני שמעתי קול של בת אולי במקרה, אז אולי ברקע של מישהו. לא, לא, היה ברקע, משהו שאני לא הבנתי. אוקיי, אז רמז זה חוק שני של ניוטון. לפי חוק שני של ניוטון, אני יכול לקבוע כיוון של תאוצה. יש למישהו רעיון? אוקיי, אז אני אתחיל. מתחילים כל השאלות של כוחות, אנחנו עושים באותה דרך. מתחילים מזיהוי אילו גופים פועלים על הגוף שלנו. על הכדור בצבע סגול, גם אצלכם הוא בצבע סגול, אילו גופים משפיעים עליו? כדור הארץ, שהוא מפעיל כוח הכובד, אז אני מצייר ישר כוח הכובד שמופעל על ידי כדור הארץ. כן, מי עוד? לא, אולי חוט. והחוט מפעיל כוח בכיוון החוט, כוח מתיחות. זהו, אין גופים אחרים שמשפיעים על הכדור, לכן יש רק שני כוחות האלה. יש מתיחות ויש כוח הכובד MG. עכשיו, מהו כיוון התאוצה? אני חוזר על אותה שאלה. איך לפי, אחרי שסרטטתי את זה, איך אני יכול לקבוע מהו כיוון של תאוצה? או, יפה, בכיוון המתיחות ולפי ציר ה-X, מי שיכול לפתח את זה, זה מה שנקרא חם, חם, חם. מתיחות, אוקיי, לא חיובית, ימינה. נו, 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 נכון? כן, לינל. ו? יפה. אז אם אנחנו עושים, כל הכבוד, מי זאת הייתה? לינל, נכון? אוקיי. אז אם אנחנו עושים ציר X וציר Y, נכון, שלב הבא שאנחנו עושים אחרי, לא, זה לא שלב הבא, אני דילגתי על שלב אחד של סכום וקטורי. תסתכלו, מה קורה בציר X? אם אני אעשה שקול הכוחות שפועלים בציר ה-X, תעזרו לי בבקשה, שקול הכוחות שפועלים בציר ה-X.
שקול הכוחות, לא גופים, כוחות. אמרנו שיש לנו MG למטה ומתיחות בכיוון החוט. מהו, מהי שקול, טוב, בצורה וקטורית. כן, בצורה וקטורית זה T ועוד MG שווה ל-MA, כי אני אמרתי שזה נע בתאוצה. בציר X, T סינוס אלפא, נכון, T סינוס אלפא, למה סינוס? בבקשה. אני צריך למצוא, זה כוח, נכון? זה הכוח. זאת זווית אלפא. אני מוריד ענך, ואני צריך למצוא את זה. זה ניצב ממול. ניצב ממול, סינוס ממול, קוסינוס ליד. אין בעיה. אז T סינוס אלפא, משפט, את המשוואה. שווה ל-MA, MA. נכון, לכן MG על ציר ה-X שווה ל-0. על ציר Y, אני לא ציינתי אותו, אני ציינתי אותו כאן בצורה וקטורית בלבד. כשאני כתבתי ציר X, אין לי MG. אוקיי, אז על ציר Y, מינוס MG, אז אני אתחיל מ-T. T קוסינוס אלפא, אם ציר X סינוס, ציר Y קוסינוס, T קוסינוס אלפא, מינוס MG שווה ל-0. כיוון של כוח שקול, או של שקול הכוחות. מהו כיוון של שקול הכוחות? ימינה, שמאלה, למעלה, למטה. ימינה, ימינה, כי אנחנו יכולים לראות שבציר Y שקול הכוחות שווה ל-0. אם יש לנו כאן זווית קבועה וגוף לא עולה ולא יורד, אז אני יכול להגיד שהוא נמצא במנוחה. אם הוא נמצא במנוחה, אז שקול הכוחות בציר Y שווה ל-0. בציר X שקול הכוחות לפי השרטוט הוא ימינה, ואנחנו יודעים לפי חוק שני של ניוטון, שכיוון של שקול הכוחות הוא תמיד בכיוון של תאוצה. איך מנוסח חוק שני של ניוטון? סיגמה F וקטורי שווה ל-MA וקטורי. לכן, תמיד, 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 כיוון של שקול הכוחות, כיוון של שקול הכוחות הוא בכיוון של תאוצה. אז אם אנחנו יודעים שתאוצה ימינה, אז גם שקול, אם אנחנו יודעים ששקול הכוחות ימינה, אז גם תאוצה ימינה. עד כאן בסדר? יפה. עכשיו אני ממשיך לסבך אתכם. מהו כיוון תנועה של העגלה, של הקרונית? האם קרונית נע ימינה, האם קרונית נע שמאלה, או אי אפשר לדעת? נכון. אוקיי, אני לא מסכים, אבל בסדר. אנחנו לא בשיעור לוגיקה, אנחנו בשיעור פיזיקה. תחשוב. איך זה יכול להיות? רגע, יכול להיות שמהירות E נניח שמאלה ותאוצה ימינה? נו, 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 נו. תחזרו בבקשה על קינמטיקה. אני אתן לכם דוגמה. זוכרים? קינמטיקה זריקה אנכית כלפי מעלה, את זה כולם למדתם, נכון? אוקיי. אז אם אני זורק גוף אנכית כלפי מעלה, בזמן שהוא עולה עד שיא הגובה, מהו כיוון המהירות? כלפי מעלה, מהו כיוון התאוצה? מטה. וכשהוא נופל, הוא הגיע לשיא הגובה ויורד למטה, מהו כיוון המהירות בירידה? מטה ותאוצה? איך תאוצה למעלה? הכוח MG תמיד כלפי מטה, לכן תאוצה של נפילה חופשית תמיד כלפי מטה. כלומר, כן ייתכן מצב שמהירות ותאוצה בכיוונים מנוגדים. אז עם זריקה, בסדר, נזכרתם. תגידו איך זה יכול להיות כאן. אני חוזר על שאלה. מהו כיוון תנועה, כיוון המהירות של הקרונית? ימינה, שמאלה, אי אפשר לדעת. ימינה, אי אפשר לדעת. בואו נעשה, טוב, לצערי יש לי רק yes ו-no. כן, המצב הכללי, יש לך עגלה, שעגלה נע לאנשהו, אני לא יודע לאן, והחוט נפרס ימינה לכיוון הסגול הזה.
שמאלה, נכון, סליחה. אז אנחנו קבענו שתאוצה היא ימינה. עכשיו אני שואל, אם אנחנו יודעים כבר שתאוצה היא ימינה, לפי שקול הכוחות, לפי חוק שני של ניוטון, ואנחנו צריכים לדעת מהו כיוון המהירות. יש שלוש אופציות. מהירות של הקרונית ימינה, מהירות של הקרונית שמאלה, ואי אפשר לדעת. בואו לא, לא מצב מסוים, זה מצב קבוע. זה מצב קבוע, לא מצב מסוים, אין כאן שינוי תוך כדי משהו שקבוע. אז אי אפשר לדעת. אוקיי, מה האפשרויות שלי? ימינה ושמאלה. אז איך זה יכול להיות שעגלה נוסעת ימינה ותאוצה גם ימינה? תנו לי דוגמה לתנועה כזאת. משהו מציאותי מחיי היום-יום. רגע, רגע, אם אני נוסע ברכב, אז מהירות ותאוצה ימינה כל הזמן? או, יפה, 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 בדיוק מה שרציתי. אז אם עגלה נוסעת ימינה ומאיצה, כלומר מגבירה את המהירות שלה, אז במצב כזה גם מהירות וגם תאוצה הם באותו כיוון. אם מכונית נוסעת שמאלה, איך אפשר לתאר את המצב? נניח שהקרונית נוסעת שמאלה. איך יכול להיות שהקרונית נוסעת שמאלה ותאוצה ימינה? נכון, יפה מאוד. אם קרונית בולמת, אז התאוצה תהיה בכיוון מנוגד. אני לא יודע... כן. נכון, אם היא נוסעת קדימה ומאיצה, או שהיא נוסעת טרוורס ובולמת, בשני המצבים האלה תאוצה תהיה ימינה. אני לא יודע אם יורי נתן לכם את ההגדרה, אני אתן לכם את ההגדרה, את הכלי שאני משתמש בו, ומקווה שזה יעזור לכם. אני... כן, כן. נכון. בסדר? אז אני רוצה לרשום את זה בצורה כזאת. מי שלא מכיר את זה, אני ממליץ לרשום. ככה, כלל. אם מהירות. גדלה בערך מוחלט, גדלה בערך מוחלט, כלומר גודל של המהירות גדל, אז מהירות ותאוצה באותו כיוון. מהירות ותאוצה באותו כיוון. וגם להפך נכון, באותו כיוון. מה זאת אומרת? במקרה שלנו, אם אני אומר ש... אם אני כבר יודע שתאוצה ימינה, אז כדי שהמהירות תהיה ימינה, אז היא צריכה לגדול. כמו שאתם אמרתם באופן אינטואיטיבי, אם הקרונית מאיצה ימינה, אז מהירות שלה גדלה בערך מוחלט, ומהירות ותאוצה באותו כיוון. אפשרות שנייה, הפוך. אם מהירות קטנה בערך מוחלט, אז מהירות ותאוצה בכיוונים מנוגדים. מהירות ותאוצה בכיוונים מנוגדים. תסתכל. אם למשל העגלה נוסעת שמאלה. עגלה נוסעת שמאלה והיא בולמת. אם היא בולמת, אז המהירות שלה קטנה בערך מוחלט. נכון? הגודל של מהירות קטן בבלימה. ואם היא בולמת, אז התאוצה שלה בכיוון מנוגד למהירות. אז אם היא נוסעת שמאלה ובולמת, אז התאוצה היא ימינה. נגד כיוון התנועה. תאוצה, אם היא נוסעת ברוורס ובולמת, אז התאוצה היא קדימה, בכיוון החיובי. זה מה שרציתי. אתם רוצים שאני אפרט את זה בארבע מצבים כאלה? קצת חזרה לקינמטיקה? אוקיי, אז ככה. יש סך הכל ארבע מצבים. מצב 1, 2, 3, 4. מצב 1, מצב
2 בארבעה מצבים כיוון חיובי של ציר x ימינה, כמו שאני מצייר את זה, ומצב 4. במצב ראשון, למשל, מכונית, אני לא עושה מכונית, גוף, הוא נע קדימה, גוף נע קדימה, המהירות שלו בכיוון כזה, והוא מגביר את המהירות. מגביר את המהירות, למשל, מהירות התחלתית הייתה 2 מטר לשנייה, והוא מגביר את המהירות, אחרי זמן מסוים, יש לו מהירות סופית של 5 מטר לשנייה. במצב כזה, מהירות שלו חיובית או שלילית? חיובית, כי זה בכיוון חיובי של ציר ה-X שאני בחרתי. והתאוצה שלו, התאוצה שלו גם חיובית, כי זה מהירות סופית פחות מהירות התחלתית חלקי זמן. הזמן הוא תמיד חיובי. לכן, כאן מהירות, בואו נכתוב, איפה נכתוב? אני אכתוב כאן, מהירות חיובית, תאוצה חיובית. ודוגמה, הדוגמה, מכונית מתחילה לנוע. מכונית מתחילה לנוע. הלאה, מצב שני. אותה מכונית שהיא התחילה, שהיא נעה במהירות, למשל, 10 מטר לשנייה, ובולמת, והמהירות שלה קטנה עד ל-3 מטר לשנייה. במצב כזה, מהירות חיובית או שלילית? מהירות. מהירות חיובית כי הגוף נע בכיוון חיובי של ציר X. לכן, מהירות חיובית. מה קורה עם תאוצה? אם אני אחשב תאוצה, זה יהיה 3 מינוס 10, מהירות סופית פחות מהירות התחלתית חלקי זמן שהוא חיובי, תאוצה שלילית. אז, הדבר הזה, מכונית בולמת. מכונית בולמת. כמובן, כל זה בנסיעה קדימה. הלאה. מצב הבא. מכונית נוסעת, אני אתחיל מפה, מכונית נוסעת ברוורס. מכונית נוסעת ברוורס, ויש לה בהתחלה מהירות, נניח, מינוס 4 מטר לשנייה, והיא מגיעה למהירות מינוס 8 מטר לשנייה. במקרה כזה, מהירות חיובית או שלילית? מהירות שלילית, כי זה נגד כיוון חיובי של הציר, אני אכתוב כאן, מהירות שלילית. גם תאוצה, אם אני אעשה תאוצה, זה מהירות סופית, מינוס 8, מינוס מהירות התחלתית, מינוס מינוס 4, חלקי זמן חיובי, התאוצה תהיה שלילית. התאוצה תהיה שלילית. דוגמה כאן, אני בדרך כלל, טוב, עכשיו המצב הוא שונה, תראו לעצמכם מצב, מישהו כבר לומד נהיגה? או שעדיין מוקדם? טוב, אז תארו לעצמכם מצב שאתם נוסעים ברחוב ורוצים לחנות ומחפשים, מחפשים, מחפשים ואין חנייה. פתאום אתם עברתם איזשהו מקום וראיתם שהחנייה התפנתה. אבל מאחורה יש רכב שכבר מאותת. מה עושים? מתחילים להאיץ ברוורס כדי לתפוס את החנייה. אז אני אכתוב כאן, זאת האצה ברוורס. רוורס זה שני וווים, נכון? אני תמיד טועה במילה הזאת. אוקיי, האצה ברוורס. ואז, אוקיי, לא אכפת לי, העיקר שלא טעיתי. ומקרה אחרון, מכונית, אותו מקום, אתם תפסתם את החנייה, אתם נכנסתם לחנייה, ופתאום חיישן רוורס מתחיל לצפצף, שעוד שנייה אתם תתנגשו באוטו שמאחריכם, אז מה אתם, אתם ממשיכים לנסוע ברוורס, אבל בולמים. איך זה נראה? למשל, המהירות גוף נע במהירות מינוס 5 מטר לשנייה, והתחיל לבלום, והמהירות שלו קטנה עד למינוס 2 מטר לשנייה. במקרה הזה, מהירות שלילית, כי גוף נוסע, מכונית נוסעת ברוורס, ותאוצה. אם אני אחשב תאוצה, זאת מהירות סופית מינוס 2, מינוס מהירות התחלתית מינוס 5, ההפרש הזה יהיה חיובי. לכן, במצב כזה, תאוצה תהיה... חיובית. האם זה מובן? אז אני אכתוב כאן בלימה, שנייה, אני יכול,
בלימה ברוורס. כן, לחזור לאן? על האחרון? אוקיי, ידעתי, לכן שמתי אותו עם הרבה מקום. אם אני אחשב מהירות שלילית, זה בסדר? זה מובן? אוקיי, עכשיו איך אני מחשב תאוצה? לפי הגדרה, תאוצה שווה ל-v סופי פחות v התחלתי חלקי זמן. נכון? מפה נובע, במקרה שלנו, במקרה 4, כמובן זה רלוונטי לכל המקרים, תאוצה שווה מהירות סופית מינוס 2. כאן אני אכתוב את זה, הנה המינוס הזה, אני אכתוב בצבע אדום שיהיה מובן שזה מינוס של הנוסחה. מינוס 2, מינוס של הנוסחה, ומהירות התחלתית היא מינוס 5 חלקי זמן t. אז במונה אני מקבל מינוס 2 מינוס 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 5 זה 3 חלקי t. הזמן הוא תמיד חיובי, לכן אם מונה חיובי, אז כל שבר הוא חיובי. ולכן אנחנו קיבלנו שתאוצה היא חיובית. בסדר? אז אם תסתכלו כרגע על המשפט שכתבתי כאן. אם מהירות גדלה בערך מוחלט, כאן או כאן, בשני מצבים בו אני מספר אותם, אולי זה יהיה יותר טוב, דקה, נעשה זה מצב 1, מצב 2, מצב 3 ומצב 4. איפה מהירות גדלה בערך מוחלט? איפה גודל של המהירות גדל? באילו מצבים גודל של המהירות גדל? אחד, נכון, אחד ושלוש. אז באחד ושלוש, בשניהם, באחד מהירות ותאוצה באותו כיוון, ובשלוש מהירות ותאוצה באותו כיוון. אני חוזר למשפט שכתבתי כאן, אם מהירות גדלה בערך מוחלט, אז מהירות ותאוצה באותו כיוון. הלאה. אני חוזר, איפה מהירות קטנה בערך מוחלט? 2 ו-4, הנה, ב-2 היא קטנה בערך מוחלט וב-4. למה בערך מוחלט? הרי מינוס בפיזיקה זה רק כיוון של המהירות. זה לא מינוס כמו במתמטיקה. וזהו, אז ב-2 ו-4, אם מהירות קטנה בערך מוחלט, שימו לב, מה קורה ב-2? מהירות חיובית, אבל תאוצה שלילית. וב-4, מהירות שלילית, אבל תאוצה חיובית. כלומר, אם מהירות קטנה בערך מוחלט, אז מהירות ותאוצה בכיוונים מנוגדים. סיימנו? שאלות? אין. אוקיי. אז אני חוזר למקרה שלנו, למד תאוצה. כרגע ידוע לי, בשאלה עצמה ידועה לי רק זווית אלפא, ולפי זווית אלפא אני צריך למצוא את התאוצה את התאוצה של הקרונית. אז איך אפשר לעשות את זה? אני אעבור למסך אחר. אני אצייר רק את טוב. איפה עגלה? זה לא כזה קשה לצייר. אני תמיד מתעצל. אז נניח שזאת העגלה, אני אצייר אותה קצת יותר בגדול. והחוט אצלנו במצב כזה. זה החוט. והזווית הזאת היא זווית אלפא. רשמנו בכוחות. בציר X אנחנו קיבלנו T סינוס אלפא, T סינוס אלפא שווה ל-MA, ובציר Y קיבלנו T קוסינוס אלפא שווה ל-MG. אני אכתוב את זה ישר בצורה כזאת. הנה, כאן זה מתיחות T, וכאן זה כוח MG. אני צריך למצוא את התאוצה, אני צריך למצוא את התאוצה. אז נתונה לזווית אלפא בלבד, ואני צריך למצוא את התאוצה. רעיונות. יש לי שתי משוואות. איך אני יכול לפתור את זה? נגיד ככה. אני מבין ששאלה מאוד קשה. יפה, אחד זה לבטא את T נניח מציר Y ולהציב אותו לציר X, וזה מה שעושים בדרך כלל. אני ממליץ לעשות במקרים כאלה משהו אחר מתמטית. זה לא משנה כל כך הרבה, אבל תסתכלו, דעה אחרת. אני מחלק משוואה אחת במשוואה שנייה.
כל עוד אין לחיבור וחיסור, יש רק כפל וחילוק, אז החילוק הוא יכול להיות נחמד. אם אני מחלק, מה זה לחלק שתי משוואות אחד בשני? זה אגף שמאלי חלקי אגף שמאלי, t סינוס אלפא חלקי t קוסינוס אלפא, שווה לאגף ימני ma חלקי mg. t ו-t, m ו-m מצטמצם, סינוס חלקי קוסינוס, מה זה סינוס חלקי קוסינוס? נכון, אז טנגנס אלפא, טנגנס אלפא, הוא שווה ל-A חלקי G. מפה תאוצה שווה, G כפול טנגנס אלפא. זה עיקרון פעולה של מד תאוצה. רוב השאלות שקשורות למד תאוצה מגיעות לזה. שאלה. משטח אופקי. נתחיל ממשטח אופקי חסר חיכוך. על משטח האופקי נמצאים שני גופים. גוף אחד, וגוף שני. מסות של הגופים שונים, תכף אני אציין את זה. הגופים מחוברים ביניהם בעזרת חוט. על החוט על הגוף הראשון פועל כוח אופקי F. לא צריך את זה, צריך את זה ככה. נו. אוקיי. שנתון. זה יהיה גוף M, M2, כל הזמן אני שוכח לבטל את זה. זה M2, הירוק זה M1, הכוח הוא F, נתונים M1, M2, F ו-G. תאוצה של נפילה חופשית, צריך למצוא את התאוצה. שאלה ברורה? אוקיי, ממה מתחילים? שום דבר לא השתנה לעומת מה שאנחנו עשינו, רק ש... אני אישרתי, מישהו שהיה, מישהו שביקש אישרתי. אז עושים בדיוק אותו דבר, רק שעושים את זה לא לגוף אחד, אלא לשני גופים. מתחילים. בטעות יצאתי, בסדר. מתחילים, גוף M2, אילו גופים משפיעים על M2? מה? מישהו דיבר אליי או שלא? כדור הארץ, אוקיי, מי עוד? ופה אנחנו הגענו לטעויות נפוצות. אני מזכיר שחוץ מכוח הכובד, שאר הגופים כדי להשפיע חייבים מגע. עם מי יש מגע ל-M2? כדור הארץ, חוט ומשטח. זהו. לא M1, לא כוח F, לא משפיעים על M2, כי אין להם מגע. רק כדור הארץ יכול לפעול בלי מגע. לכן, כאן זה יהיה MG, מי שרואה טעות שקט. כאן זה יהיה N, ובכיוון הזה תהיה מתיחות. כוח מתיחות. עוברים לגוף M1. אילו גופים משפיעים על M1? חוט, נכון, משטח כדור הארץ ואיזשהו גוף חיצוני שאני לא יודע מהו. אז כוחות, כאן פועל MG, נכון, F זה כוח חיצוני, כאן יש לי נורמל ולכיוון המנוגד, בכיוון החוט, יש את המתיחות. אותו חוט, אותה מתיחות, לכן אני יכול להגיד שמתיחות הזאת ומתיחות הזאת זה אותה מתיחות, אותו גודל של מתיחות, כיוונים מנוגדים. זהו. עכשיו, אם מישהו רואה בתמונה טעות, יותר נכון כמה טעויות,
יפה, יפה, יפה. כן, זהו. אז זה מה שרציתי, לכן אמרתי להיות בשקט. אם שמתם לב, כל הכבוד. כי זה בעצם הרבה פעמים טועים, כותבים פשוט MG, ואם יש שני גופים, אחר כך זה מצטמצם, מתבטל משהו. זה מסות שונות, זה M2G ו-N2, והשני זה N1 ו-M1G. מאוד חשוב לא לשכוח את זה. נותנים שזה לא M1, M2, M גדולה ו-M קטנה, דברים כאלה, ואז שוכחים, וזה הולך ומסתבך. לכן אנחנו עשינו כוחות. שלב הבא, לכל גוף בנפרד אנחנו עושים את השקול הכוחות, סכום וקטורי. לגוף M2, אני אתחיל מ-M2, ל-M2. אני אספיק פה, לא חושב שיספיק למקום כאן, אז אני אכתוב למטה. לגוף M2, סכום וקטורי, תעזרו לי בבקשה. N2 וקטורי ועוד T וקטורי ועוד M2G, ועכשיו בזהירות, זה שווה ל M2A. מאוד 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 חשוב, אם אתם נושאים שקול לקוחות שפועלים על גוף M2, אז בחוק שני של ניוטון חייבת להיות מסה של M2 ולא M1 ולא M של לא יודע מה, של מסעית שעוברת ברחוב, בדיוק M2. עשינו את זה, אני ישר אעשה את ציר X וציר Y. M2 על ציר X, מה יש לי בציר X? תעזרו לי. T, נכון. משטח חלק. T שווה M2A. מעולה. ציר Y בעצם לא רלוונטי, כי אין לנו חיכוך, אבל בכל מקרה. מה יהיה בציר Y? N2 מינוס M2G שווה ל... 0. גוף לא נע בציר ה-Y. כמובן שאני שכחתי לעשות את זה, אבל תמיד לפני שאנחנו עושים צירים, אנחנו חייבים לעשות מערכת צירים. אני שכחתי. זה כיוון חיובי של ציר X, זה יהיה כיוון חיובי של ציר X, וכיוון חיובי של ציר Y לשני הגופים יהיה כלפי מעלה. נו, תצייר כבר. למה אתה לא מצייר? טוב, לא רוצה לצייר, בעיה שלו. זהו. עכשיו אני עובר לגוף שני. סכום וקטורי של הגוף השני. גוף M1, רגע, אני מקווה שאני בצבע נכון. לא, אני רק... כן. לגוף M1. סכום וקטורי. N1 ועוד F ועוד M1G. ועוד T, כל זה שווה ל-M1A. יפה מאוד. זהו, ציר X. טוב, אני כבר אעשה, כי אני חושב שאתם הבנתם את זה. זה נכון, זה F מינוס T שווה ל-M1A, נכון, וציר Y שהוא לא רלוונטי כי אין חיכוך, N1 מינוס M1G שווה ל-0. עד כאן בסדר? לא עשינו שום דבר חדש לעומת מה שעשינו עד עכשיו, רק פשוט עשינו חוק שני של ניוטון לשני גופים בנפרד. כרגע אני רוצה למצוא את התאוצה. איפה יש לי תאוצה? באילו משוואות יש לי תאוצה? של ציר X של שניהם. אז אני אומר, זאת משוואה אחת וזאת משוואה שתיים. אני לוקח רק שתי משוואות האלה וכותב אותן בנפרד. אז משוואה אחת, T שווה ל-M2A, והמשוואה השנייה זה F מינוס T שווה ל-M1A. ביי, נסיעה טובה. אוקיי, זה בסדר? יופי. שלב הבא. תזכרו ככלל, אם עשיתם הכל נכון,
אתם תמיד, תמיד, תמיד תקבלו שבמשוואה אחת יהיה פלוס T ובמשוואה שנייה יהיה מינוס T. אם אתם קיבלתם שבשתי המשוואות יש לכם פלוס T או בשתי המשוואות מינוס T, או באחד יש T, בשני אין T, משהו לא בסדר. עכשיו אני צריך לפתור את המשוואה. כדי לפתור את המשוואה אני מחבר בין המשוואות. כמובן שאפשר להציב T, אבל בחלק מהמקרים יהיה יותר נוח לחבר. אז אני מחבר. מה זה אומר? במשוואה הראשונה זה T ממשוואה הראשונה פלוס F מינוס T ממשוואה השנייה, זה שווה ל-M2A מראשונה פלוס M1A משנייה. T ומינוס T מתבטל, זה לא מצטמצם, זה מתבטל, הסכום שלהם שווה ל-0, ואז נשאר לי רק דבר כזה, F שווה, כאן אני מוציא תאוצה כגורם משותף, M1 פלוס M2, כל זה כפול תאוצה. מפה נובע שתאוצה שווה ל-F חלקי M1 פלוס M2. שאלות? זהו, זאת שאלה הכי פשוטה שיכולה להיות לתנועה לשני גופים. אחר כך אני אראה לכם עוד שיטה אחת, אבל בינתיים נלך בדרך הסטנדרטית. כל מתחילים שוב גופים שמשפיעים על כל אחד, ואני מזכיר שרק כדור הארץ יכול לפעול בלי מגע, כל השאר חייבים מגע, אז אין מגע, אין כוח. עשינו גופים, זיהינו גופים, עשינו כוחות, ספירת מלאי סכום וקטורי, ציר X, ציר Y, שתי משוואות, ברגע שהגענו למצב לא ספרתי, שתי משוואות שני נעלמים, או כמות משוואות שווה לכמות נעלמים, אפשר לפתור את זה מתמטית. כמובן שאתם יכולים, אני לא יודע איך יורי דורש או לא, אני בכיתה י' לא דורש את זה, אתם יכולים כבר בשלב מסוים להציב מספרים. כלומר, אילו המסות היו נתונות וכוח F היה נתון, אז בשלב הזה כבר אפשר להציב מספרים, אבל אני לא ממליץ לעשות את זה, כי... שאלה כזאת. עכשיו אני אומר, החליפו את הגוף M1 בגוף שמסתו גדולה יותר. מה יקרה עם התאוצה של המערכת? האם היא תגדל, תקטן או לא תשתנה? אם מסה M1 גדלה. תקטן. לכן, למה אני אומר תעשו באותיות? קיבלתי ביטוי, קיבלתי איזושהי תלות, פונקציה, אז אני רואה, אם מסה גדלה, אז המכנה גדל, אם המכנה גדל וכל השאר והמונה לא משתנה, אז התאוצה תקטן, בצורה כזאת. זוכרים את יחידות מדידה שעשינו פעם שעברה או שלא עשינו, או שאני מדמיין? זוכרים. אז אני אעשה את זה פעם נוספת, כאן זה דווקא מאוד קל, יחידות של תאוצה שוות, כוח נמדד ביחידות, ניוטון, מסה קילוגרם. מה זה ניוטון? לפי חוק שני של ניוטון, יחידה של ניוטון היא שווה לקילוגרם כפול מטר חלקי שנייה בריבוע. אז מפה אני מקבל שתאוצה, יחידות של תאוצה שווה. מונה זה קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה בריבוע. כל זה חלקי קילוגרם, קילוגרם מצטמצם, נשאר מטר חלקי שנייה בריבוע, יחידות של תאוצה. אפשר להתקדם לשאלה הבאה? אם כן, תסמנו yes, אם לא, no. כן, כמובן. אם אתם רוצים להעתיק, אני אחכה. להעתיק זה צילומי מסך? או שמישהו מעתיק למחברת? אוקיי. אגב, זה הכי טוב, המלצה לכולם. עשו לכם כנראה הסבר ולא פעם אחת על סוגי זיכרון, נכון? יש את הראייתי או חזותי, שמיעתי ומוטורי. אז ברגע שאתם גם רואים מה שכתוב, גם שומעים וגם כותבים, אתם מפעילים את כל סוגי הזיכרון, וזה נטמע יותר טוב בזיכרון שלכם.
טוב, אני רואה ש-10 ענו yes, אף אחד לא ענה no, אז אני מחכה שהם... כן, בבקשה. איך הגעתי למערכת הזאת? אין בעיה. תסתכל, רגע, אתה העתקת? אוקיי, אז תסתכל בבקשה ציר X שאנחנו עשינו לכל אחד מהגופים. לגוף שני זה היה T שווה ל-M2A, זה ציר X של גוף שני, וזה ציר X של גוף ראשון. למה בחרתי דווקא בשתי משוואות כאלה? כי מה ששואלים בשאלה זה למצוא את התאוצה, ותאוצה יש לי רק בשתי משוואות האלה, לכן בחרתי בהן. זאת השאלה או... כן, ואז מזה פשוט מתמטית ביטאתי את התאוצה. כן, חיברנו את המשוואות. אפשר להמשיך? או שעדיין מישהו מעתיק? אוקיי. אז בואו נעשה את השאלה טיפה יותר מסובכת. אבל ממש ממש טיפה, או שלא טיפה, נעשה את זה יותר מסובכת. כמה זמן יש לי? אוקיי, אז אני אספיק. פעם נעשה דבר כזה. שולחן. כאן יש, לא יודע, משהו כזה, חיבור. משקולת אחת. משקולת שנייה, נעשה אותה בצבע אחר. וכאן, אני לא אצליח לצייר את זה בצורה נורמלית, אז אני אצייר ככה, יש גלגלת. חוט אחד שהוא מחבר מחוט, אם כבר, אני אנסה לעשות את זה יפה, חוט אחד הוא מלופף ומגיע לפה. נתון, מסה. פעם אני אעשה לא M1, M2, אני אקרא לזאת M גדולה, ולכולה M קטנה. מה נתון לנו? נתון M גדולה, M קטנה, למה הוא לא כותב? M גדולה, M קטנה, מקדם חיכוך קינטי, זה שולחן, כן, המלבן הגדול זה שולחן, זה שולחן. M גדולה, M קטנה, מקדם חיכוך קינטי, זהו, מספיק, צריך למצוא את התאוצה. יפה, יפה, יפה. אז אני מצטער שאף אחד לא שאל את השאלה בתרגיל הקודם. אני השתמשתי בזה שהמסה שלהם, שתאוצה שלהם זה אותה תאוצה, ואף אחד לא שאל מדוע. איך אני יכול להוכיח שתאוצות שוות? אני אתחיל ממצב הקודם, ואחר כך אני אחזור למצב כזה. תראו, נניח ששני גופים מתחילים ממנוחה. אם גוף ראשון, הם מחוברים בעזרת חוט. אם מושכים וגוף ראשון עובר מרחק של מטר אחד, אז איזה מרחק יעבור הגוף השני? איזה מרחק? גם מטר אחד. כלומר, באותו זמן שני גופים עוברים אותם העתקים. בואו נזכור קצת... נכון, נכון, יפה. רק עם חוט מתוח מההתחלה. אז כל השאלות האלה הם כברירת מחדל שהחוט כל הזמן מתוח. אם חוט בהתחלה לא מתוח, אז אנחנו לא נוכל לעשות את זה. תסתכלו, אם אני כותב דלתא x, הנוסחה שלמדנו בקינמטיקה, דלתא x העתק שווה ל-v0t פלוס at בריבוע חלקי 2. זוכרים אותה? לא עשיתי x שווה x0, ישר העברתי את זה לדלתא x. אם שני הגופים מתחילים ממנוחה, אז אני יכול להגיד שגוף 1, דלתא x1, הוא שווה ל-a1, t בריבוע חלקי 2, ודלתא x2 הוא שווה ל-a2 כפול t בריבוע חלקי 2. אז אני יודע שגופים עוברים אותם העתקים,
כי החוט שלנו כל הזמן מתוח, אני יודע שהתנועה של שני הגופים התרחשה בדיוק אותו זמן, אז מפה אני יכול להגיד שגם התאוצות של שני הגופים הן שוות. A1 שווה ל-A2. כלומר, אם אתם רואים שמרחקים שגופים עוברים באותם זמנים זה אותם מרחקים, כלומר שהחוט מתוח ואין משהו שמשנה את זה, אז תמיד תאוצות שוות. אני חוזר לשאלה החדשה. אם משקולת הזאת יורדת מטר אחד והחוט נשאר מתוח, איזה מרחק תעבור המשקולת הגדולה? אותו מרחק. היא תעבור אותו מרחק, לכן יש להם אותן תאוצות. זה מובן? אוקיי. זהו. אתם רוצים לנסות את זה לבד או שאני אעשה? לי אין בעיה, תבינו, אני גם ככה, גם ככה, יהיה לי פשוט. אז אני חושב שכן, רק שאני אתן לכם רק דבר אחד, טיפ אחד או דרישה אחת שאני רוצה שאתם תשמרו עליה. תמיד, כיוון חיובי של ציר X, אם אתם יודעים מהו כיוון של תאוצה, כיוון חיובי של X, לשני גופים, מאוד חשוב, לשני הגופים, או שלושה, או ארבעה, או לא משנה כמה יהיו, בכיוון תאוצה, שנייה, בכיוון תאוצה. בכיוון תאוצה. מה זה אומר? אם אני בוחר מערכת, אם אני בונה מערכת צירים לגוף האופקי, מה אני מקבל שם? מהו כיוון חיובי של ציר X? למעלה, למטה, ימינה, שמאלה? ימינה. זה כיוון חיובי של ציר X בכיוון התאוצה. ועכשיו, רגע, לא שתי מערכות, נכון, מערכת צירים, אוקיי. מערכת צירים, מהו כיוון חיובי של ציר X לגוף התלוי? למטה, יפה, זהו, זה מה שאני רוצה, בכיוון התאוצה. אז יש לכם פה, אני קורא לזה מערכת מתהפכת. זה לא שם רשמי, זה ככה אני קורא לזה. מה הכוונה מערכת מתהפכת? אם אתם תדמיינו מצב שהשולחן הוא לא מספיק ארוך, אגב, בכל השאלות, לפחות בבגרות, כותבים שהשולחן מספיק ארוך כדי שהמשקולת לא תתנגש בגלגלת. אז אילו משטח היה, השולחן לא מספיק ארוך, המשקולת הזאת הייתה מגיעה לפה, עוברת את הגלגלת ונופלת למטה. כלומר, הכיוון של ציר ה-X שלה היה מתהפך אחרי הגלגלת. לכן, זה ככה לי יותר קל לראות את זה. זה איך שבא לכם. סיימת? ליהנות מהחיים. רגע. לחכות עד שאני אסביר. כן, זה דווקא רעיון טוב. בכל מצב. אפשר להתחיל לפתור? טוב, אז אני מתחיל לפתור. אני אעשה את זה מהר יחסית, אז... מי שסיים, אני לא יודע אם אני אספיק עוד משהו או לא, אז בינתיים תישאר, אבל לפחות 5 דקות יש לך. טוב, מתחילים. על גוף M, בצורה וקטורית, זה נורמל, נורמל, יש לנו רק אחד, ועוד מתיחות, ועוד M גדולה, G מינוס כוח חיכוך קינטי שווה ל-M גדולה A. וקטור, וקטור, וקטור. כאן זה M גדולה G, וכאן כוח חיכוך קינטי. זה בסדר? ציר X על גוף M. ציר X זה יהיה T מינוס F קינטי שווה ל-M גדולה A. ציר Y. נורמל מינוס M גדולה G שווה ל-0. אפשר להמשיך ל-M קטנה? כן. נכון, צודק, טעות שלי. פלוס FK. נכון, תודה. הכל, אני כבר ראיתי בשלב קדימה. טוב, M קטנה. ב-M קטנה כוחות... יש לי כלפי מטה M קטנה G
וכלפי מעלה מתיחות T, אותו חוט, אותה מתיחות. אז ל-M קטנה וקטורי זה M קטנה G פלוס T וקטורי וקטורי שווה ל-M קטנה A וקטורי. ציר X, יש לי רק ציר X, אין לי כאן ציר Y, אז ציר X זה יהיה MG מינוס T שווה ל-M קטנה A. אלו המשוואות. בסדר? טוב, ממשיך. רגע, פה... יש לי מקום. אז אני לוקח את כל המשוואות האלה ורושם אותן כמערכת. מערכת T מינוס FK שווה ל-M גדולה A, N מינוס M גדולה G שווה ל-0, ו-M קטנה G מינוס T שווה ל-M קטנה A. בודק, במערכת הזאת של שלוש משוואות, כמה נעלמים יש במערכת הזאת. T לא ידוע לנו, רגע, בואו נראה, T לא ידוע. כוח חיכוך לא ידוע, תאוצה לא ידועה, נורמל לא ידוע. איזה? כן הוספתי את ציר Y. למה? כי בציר X יש לי כוח חיכוך, אני אצטרך את ציר Y. במשוואה השלישית, T כבר ברשימת נעלמים, תאוצה ברשימה, זהו. יש לי כאן ארבעה נעלמים. שלוש משוואות עם ארבעה נעלמים לא הולך, לכן אני חייב עוד משוואה. המשוואה הרביעית שלנו תהיה משוואה של כוח חיכוך, שאומר כוח חיכוך קינטי הוא שווה למיו קינטי כפול כוח נורמל. ממשיך את המשוואה. אני יודע שהנורמל ממשוואה הזאת, נורמל שווה ממשוואה MG. אז מקדם חיכוך קינטי שווה למיו קינטי כפול M גדולה G. עד כאן זה בסדר? יופי. רושם את המערכת משוואות, כרגע מאחד את המשוואות. מקבל דבר כזה. T מינוס, במקום כוח חיכוך קינטי, מיו קינטי M גדולה G, זה שווה ל-M גדולה A. המשוואה השנייה זה M קטנה G מינוס T שווה ל-M קטנה A. שאלות. מארבע משוואות הגעתי לשתי משוואות. פשוט הצבה. בסדר? ממשיך. אתם זוכרים שאמרתי, אם עשיתם הכל נכון, אז באחד יש לכם פלוס T ובשני יש מינוס T. מחבר בין משוואות האלה. כשאני מחבר, בואו נעשה ככה, מפה אני מגיע לכאן, ומכאן אני מגיע למה שאני עושה פה. אם אני מחבר בין שתי משוואות האלה, אז מתקבל דבר כזה. באגף השמאלי זה יהיה MG מינוס מיו קינטי M גדולה G שווה ל-M גדולה פלוס M קטנה כפול תאוצה. המעבר הזה בסדר? הנוסחה השחורה? זהו, מפה אני מבודד את התאוצה. התאוצה שווה ל... נניח אני יכול להוציא עוד G כגורם משותף במונה, G זה יהיה M מינוס מיו קינטי M גדולה, וכל זה חלקי M גדולה פלוס M קטנה. בואו נראה מה כתבתי כאן בתשובה. איפה זה היה? זה לא שאלה הזאת, זה שאלה... רגע, איפה כתבתי את התשובה? הנה פה. או שאני מחקתי אותה. מחקתי, אוקיי, בסדר, אבל MG, כן, זאת התשובה. שאלות, איפה היה קושי למי שלא הצליח? כן. כן, כן, לא, לא חובה להוציא, זה סתם מתחשק לי להוציא. השתמשתי בכוח חיכוך, הנה. פה, לא, אז איך הגעת? זו הייתה טעות כאילו?
בסדר גמור. אז תזכרו, ברגע שיש כוח חיכוך, אתם חייבים ציר Y. תמיד. כי הרי כוח חיכוך הוא תלוי, כן. כי נורמל הוא תלוי בין, כוח חיכוך תלוי בנורמל, ונורמל אפשר לקבל רק מציר Y, כי הרכיב שלו על ציר X, לפחות בשאלה הזאת, שווה ל-0. אם זה היה למשל מישור משופע, אז גם שם, אבל שם זה היה לא נורמל מלא, אלא רכיב. אוקיי, ציר Y זה בסדר. סיימנו עם השאלה הזאת? אוקיי. אני לא רואה איפה הפרטיסיפנט שלי. אפשר להמשיך? יש לי עוד רבע שעה. נעשה עוד שאלה כזאת שאתם תעשו ואני אעזור. טוב, אז מי שלא רוצה יכול לצעוק, כי אני מתקדם. תנחשו מה אני... כן, מי? כן, מי צעק שם? ככה בשקט, בשקט. בבקשה, כן. כמה זמן יש לנו? תבדוק. 10 דקות, אין בעיה, אין בעיה. גם זה, זה בסדר מצידי. אז עד 20 אם אני לא טועה, נכון? וכן נתתי לכם הפסקה, אז לדעתי הכל חוקי. טוב. חשבת להבריז. אתה תכלס אתה יכול להבריז גם ככה. לא כזה קריטי. טוב, תנחשו מה אני מכין לכם עכשיו. נכון, מישור משופע עם שני גופים ועם הגלגלת, הכל כזה סבבה. הנה כאן יש גלגלת, ושוב, שמתם לב שאני עושה לכם הכל באותיות, בלי להציב מספרים. תנסו להתרגל לזה. זה, אם תתרגלו לזה, זה יהיה ממש ממש נחמד. אני לא מצליח להרגיל את התלמידים שלי לזה, אבל אולי איתכם זה כן יעבוד. רגע, ככה. יש לי פה גוף אחד. יש לכם מישהו שאתם מכירים עם פסגות מתלמידים שלי? יוד כמובן. כן. אתם יוד. מה? אוקיי. כשאני אמרתי שאני מחליף בכרמים, ישר, מה, יש לי חברים שם. טוב, יצא עקום, עקום מאוד. איך אני עושה את זה? הייתי צריך לצייר גלגלת יותר גדולה, אבל ננסה ככה. נניח שזה אופקי, לא אופקי אנכי. מה אתם רוצים? רוצים עם חיכוך? כן, אני שומע שאתם רוצים עם חיכוך. אתם מאוד רוצים עם חיכוך. אם כבר התחלנו עם חיכוך, אז זה יימשך עם חיכוך. טוב, בואו נראה. נתונים. מסה גדולה. מסה קטנה. כן, גבי, כן. לא, אני מדבר על פסגות. אז מסה גדולה, מסה קטנה, זווית אלפא, ומקדם חיכוך. נתונה מסה גדולה, מסה קטנה, זווית אלפא. מיו קינטי, ידוע שתאוצה לפה. ידוע שהגוף הזה יורד בתאוצה למטה, כי אם לא, זה קצת יותר קשה. זהו, צריך למצוא את התאוצה. קדימה לב, כן. לא, היא יורדת. יורדת. אני אכתוב שגם מהירות לכיוון הזה. ככה זה בסדר? כן, אני יודע שזה מטה, כי אני עשיתי משקולת אחת ענקית והשנייה קטנטונת כזאת, ו... טוב, בואו נעשה. זה עוד איכשהו. בבקשה, תנסו לבד, תוך כמה זמן אני הצלחתי לפתור את זה, לכתוב 5 דקות. אז ארבע ורבע, אני מתחיל לרשום משוואות. יש לכם 6 דקות. מה? לא הבנתי.
שתיים ורבע, 14, נכון, נכון, יופי, תודה. יש, תחשוב, אין מגע. אם אין מגע, אין חיכוך, כי מי שמפעיל כוח חיכוך זה רק משטח. אין מגע עם משטח, אין כוח חיכוך. נכון, בברירת מחדל בכל השאלות בתיכון, התנגדות עם האוויר זניחה. אלא אם כן כותבים אחרת, כמובן שמי שירצה אחר כך להמשיך ללמוד אווירונאוטיקה בטכניון, הוא ייהנה מאוד מהתנגדות האוויר בכל מיני צורות. משוואה אחת מציר X ומשוואה שנייה מציר Y. סתם מבלבל. תכתוב, פשוט תכתוב, זה אותו אלגוריתם, אותה שיטה, זה לא משתנה מתרגיל לתרגיל. התרגילים יכולים להשתנות, אבל השלד הזה הוא נשאר קבוע בכל שאלות בכוחות. כן, בואו נראה, תשובה. זה יהיה m קטנה g מינוס m גדולה g סינוס אלפא מינוס מיו m גדולה g m גדולה g קוסינוס אלפא, כל זה חלקי m גדולה פלוס m קטנה. טוב, מתחיל לפתור. אז כל מי שלא רוצה לשמוע ולהמשיך לפתור את זה לבד, מוזמן ללכת מצידי להתנתק. ככה, כוחות, כאן m גדולה g, m גדולה g, כאן מתיחות t, לפה כוח נורמל ולפה כוח חיכוך קינטי. כאן m קטנה g ו... מתיחות. אני אדלג על הסכום וקטורי, אני ישר אכתוב על ציר x ועל ציר y, כי אחרת אני לא אספיק. על m גדולה בציר x. זה יהיה t מינוס m גדולה g סינוס אלפא מינוס כוח חיכוך קינטי שווה ל-m גדולה כפול תאוצה. על ציר y נורמל מינוס mg קוסינוס אלפא שווה ל-0. מפה נובע שהנורמל שווה ל-m גדולה g קוסינוס אלפא. זה קוסינוס. ישר אני אוסיף כוח חיכוך. כוח חיכוך קינטי הוא שווה ל-μ קינטי כפול נורמל שווה ל-μ קינטי m גדולה g קוסינוס אלפא. ואז כל המשוואה הזאת של m גדולה תיראה ככה. T, איפה הייתי? T מינוס mg, mg סינוס אלפא, mg סינוס אלפא, מינוס מיו קינטי mg קוסינוס אלפא, שווה ל-m גדולה a. המשוואה השנייה של גוף הקטן, m קטנה g מינוס t שווה ל-m קטנה כפול a. מערכת משוואות, שתי משוואות, שני נעלמים. אני מחבר בין המשוואות, אני עושה פלוס. אם אני עושה פלוס, שימו לב, עוד פעם במשוואה אחת יש לי פלוס t, במשוואה שנייה יש לי מינוס t. אז t ומינוס t מצטמצם ונשאר לי באגף השמאלי m קטנה g מינוס mg סינוס אלפא מינוס מיו k mg קוסינוס אלפא שווה מה? עוד מעט אני מגיע אליה. שווה ל-m גדולה פלוס m קטנה כפול תאוצה. מפה תאוצה שווה m קטנה g מינוס mg סינוס אלפא מינוס מיו k m גדולה g קוסינוס אלפא חלקי סכום המסות m גדולה פלוס m קטנה. זהו.